ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לאצטדיון בלומפילד. המחזור ה-34 בליגת ווינר מפגיש במשחק המרכזי את מכבי תל אביב, האלופה היוצאת, עם בית"ר ירושלים שחולמת להיות האלופה הנכנסת, אבל אתמול בבלומפילד נפתח פער של 5 נקודות מהצהובים. יש פה הרבה על הפרק. כלו, 3 מקיפים את כלו, האם הוא יצא מהפלונטר הזה? קשה ללכת כל כך הרבה שחקנים לבד. יחזקאל מהצד השני יוצא למבצע מהיר ומוסר נהדר לברלה. תראה דור פרץ לבד בצד השני, ברלה הולך על בעיטה, יש נגיעה של סילבה שעודף לקרן. איזו מתפרצת נהדרת של מכבי תל אביב. ואיזו מתפרצת ששגיב יחזקאל מעמדת המגן הימיני עושה דריבל יוצא מן הכלל, מוצא את ברלה. הנה עכשיו כהן עושה את זה ומעביר את כובד המשחק לצד ימין, שם נמצא אצילי, מוריד בנגיעה חכמה לרועי אלימלך. אלימלך מנסה גם להמשיך, ועכשיו שועה! יואו, איזו הצלה של מליקה. עוד מבט על ההצלה הגדולה של מליקה מהבעיטה של ירדן שועה. שוב היה צריך בית"ר, לעצור את הכדור לפני. הנה שוב אצילי, מוריד את זה טוב לאינו. אינו שמאלי, בועט, ומליקה מתעופף ועודף. פה אינו עושה הטעיה ובועט, יופי של עדיפה של מליקה. יפה גם רחוק. כן, אבל זה משהו שהוא חייב לקחת. ברלה משנה כיוון לסאיטי, שני שחקני האגף מסוכנים. סאיטי עכשיו בועט, כדור שטוח ומסוכן שחומק החוצה. גדרני מרחיק רע, אין נבדל, סאיטי ידהר כל הדרך אל השער, סאיטי 1-0 למכבי תל אביב. האם יש פה אולי נבדל שיציל את בית"ר ירושלים? האם יהיה פה מפנה בעלילת השער הזה? מיד נדע. הנה הרגע שבו ננגח הכדור מאבו פרחי לסאיטי. בית"ר מתפללת שיהיה נבדל, וכנראה שיש נבדל, והשער הזה נפסל. נס לבית"ר ירושלים, חוזרים ל-0-0. כדור טוב, הסנטה בועט באוויר, קמרה מגביע, פרץ נוגח, אבו פרחי בועט, אלימלך מרחיק, זה לא נגמר, ועכשיו זה נגמר עם כדור שהולך מעל המשקוף. וואו, מכבי תל אביב הייתה קרובה כאן לכיבוש. עצירה גדולה של מיגל סילבה, שבמשחקים האחרונים הוא משאיר את בית"ר בחיים. כדור ענק של קמרה, אבו פרחי שם את היד, בית"ר ירושלים משחקת באש אביחי. שנותרו עוד 2 מחזורים, ואם הפער יהיה 4 נקודות ובאר שבע ביום שלישי תנצח את מכבי תל אביב, היא תהיה אלופה. אבל יש עוד מחצית לשחק, ובית"ר רוצה לעשות את שלה עם ירדן שועה שבועט, והצלה גדולה נוספת של מליקה. בית"ר פתחה את המחצית השנייה בסערה. יחזקאל, אוי, איזה טעות של שגיב יחזקאל. עכשיו עומר אצילי מוריד את זה לכלו, כלו בועט. מה עובר על כלו הערב? החלטה אחרי החלטה. הוא חיכה יותר מדי, הוא היה צריך לפגוש את הכדור הרבה לפני. שגיב יחזקאל עם טעות קשה מאוד. עוד פספוס ענק לבית"ר ירושלים שעכשיו יכול לעלות לה ביוקר בצד השני. סאיטי, 4 חברים שלו ממשיכים, והנה הוא מוסר לאבו פרחי החופשי. שחר! אוי, עידו שחר, איזו החמצה. פשוט לא יאומן. מכבי תל אביב יוצאת להתקפה שוב עם רועי רביבו. אם כלו יתעורר או ימשיך לאבד כל כדור. וואו, דור פרץ בין הרגליים עם העקב. אבו פרחי לסאיטי, שוב מכבי תל אביב בהזדמנות לכיבוש, והנה זה קורה. ומי עושה את זה? כמובן הקפטן הצהוב. מכבי תל אביב 1, בית"ר ירושלים 0. אין ראוי ממנו. דור פרץ, הסמל, הקפטן של מכבי תל אביב, הדינוזאור האחרון, עם חוזה, בלי חוזה, נותן
את התפוקה, משחק אחרי משחק. דיברנו על ההגנה של בית"ר ירושלים, על החזרה שלהם. שני הניצחונות הגדולים של בית"ר ירושלים העונה מול מכבי תל אביב, היא פיגרה 1-0. זה לא מנע ממנה לתת שישייה ורביעייה. מה יקרה הערב? מה יקרה הערב? כמעט שער שוויון של בן שימול. איזו הזדמנות גדולה, הגבהה טובה של ירדן כהן. רביבו עכשיו, ורלה רוצה את הכדור אליו, הנה הוא מקבל. רביבו ממשיך בריצה שלו, ורלה הולך פנימה לפרץ שנופל, והנה כמעט שער שני. סאיטי סוחט עדיפה טובה מסילבה שמתעצבן ובועט החוצה. הוא צודק. בית"ר ירושלים לא מחלצת כדור במשחק. בואו נראה את עומר אצילי, נראה איך 4 רודפים אחריו. אצילי מוסר לשועה שמחזיר לו כדור גאוני. הנה עומר אצילי, והנה השוויון של בית"ר! 1-1 בבלומפילד. כשעומר אצילי משחק ככה, אי אפשר לעצור אותו. וואו, איזה גול ענק ואיזה שיתוף פעולה מושלם עם שועה. דיברנו על צמד השחקנים האלה, כמה קסם יש להם שהם צריכים רגע אחד. מכבי תל אביב מאבדת את הראש עם יציאה להתקפה וחוזרת להגנה לא טוב. שועה עכשיו למוזי, גולש לכדור ומוסר אותו לקלו. קלו עובר בקלות את קמרה. האם קלו עכשיו יעשה פה מהפך? קלו! וואו וואו וואו, עשה באמת 95% מהמהלך כמו גדול, עד שרביבו עשה פעולה הגנתית גדולה לא פחות. אביחי, אצילי בצד השני לבד, כבר השתחררת, יש לך עוד נגיעה עכשיו, אצילי, לבד. רבע שעה לסיום, ושוב ברק יצחקי מחליט לוותר על הקפטן שלו ירדן שועה. האם זה הזמן לשמור כוחות או להשאיר את הסופרסטאר הזה על המגרש? אני לא יודע מה מצבו הבריאותי, אבל אם הוא בריא, ירדן שועה צריך להישאר על המגרש. נראית בן ארוש לבד, ואנדרדל לא מצליח למצוא אותו. קלו, גונזלס, מוסר למוזי, שיכול להפקיע! כן, כן, כן! גבירותיי ורבותיי, מהפך! טימותי מוזי שוב נשלף מהספסל, אולי כדי לנצח לבית"ר ירושלים עוד משחק. ומי זוכר שיצחקי הוציא את שועה? האיש למשימות מיוחדות, הבחור הזה, טימותי מוזי, עם עוד שער לפנתיאון. ברק אברמוב ביציע יחד עם כפיר אדרי, הם מבינים שניצחון כאן משאיר את חלום האליפות בחיים. החילופים של יצחקי, גם אם הרמנו עליהם גבה, עבדו מעולה גם בערב הזה. ועכשיו מגיעה השריקה האחרונה. בית"ר ירושלים מנצחת בבלומפילד את מכבי תל אביב ומשאירה את מאבק האליפות פתוח